תן נתנאל. טוב, דניאל, די, לשבת. דניאל, לשבת. חבר'ה, הבטחתי לכם קודש כבר את הסרט של הקפטן, נכון? כן. הנה, אני שם אותו פה, אני אשתי אותו מחכים. כולם מתפעלים. צבע צהוב אתם אוהבים? לא, איך אתה? אני אומר, רפי לא יפה להבין מכניס. די, רפי, רפי. די. בואי. טוב, למי החלטנו שאנחנו מבינים את הסרט של הקפטן? איך ה... מור, בוא. מור ועידן. מור ועידן, מור ועידן ודניאל. מה? כמה דקות של שקט. אוקיי? איך היה החודש האחרון שאמרתי לכם שצריך לפרוט את הקפטן? מי שמרים יד, דניאל. דניאל, שב, די, אתה כל היום קופץ? די. כן, יאללה. והרגשת שאת רוצה להיות קפטן? לא רצית? כן, בוא, כן. אני הרגשתי שאני רוצה להיות קפטן, ומאוד להגיד, מה אמרת עוד? אתה חושב שהתנהגת כמו שאמרתי שציפיתי מקפטן? כן. כן? מבחינת התנהגות? גם מלחיץ. להתנהגות גם, כן, עודדתי במצב. ולא היה אלימות, ולא היה קטנות, עידן, השאלה. כל מה שיכולתי להגיד בטענה, אותו מזה לא יכולתי לעשות. זה מה שיכולתי לעשות בגלל זה. אוקיי, דינו. כן? יוסי, מה אתה אומר על העניין? אתה לא מדבר קצת. אתה נרגש לראות את הקפטן החדש? אתה לא חושב שזה יהיה אתה? לא, זה יפה בנאי. למה זה בנאי? אני חושב שאני לא מסתר. מי חושב שיכול להיות קפטן? מי חושב שצריך להיות הקפטן? יאנה, למה? יאנה, לפני שנייה אמרתי שאת לא רוצה להיות. מה הגעת? אז מה אם אני רוצה להיות קפטן? נתנאל, אתה חושב שמגיע לך להיות קפטן? למה? אבל אמרנו שקפטן זה לא רק שחקן טוב, אמרנו שקפטן לא חייב להיות. הוא תומך אחד בשני. נתנאל, שנייה. זה יפה שאתה מדבר בשבילו, אבל תן לו לדבר. אתה חושב שמגיע לך להיות קפטן? מהיום הראשון שאני פה איתכם עד היום. אתה חושב שמגיע לך להיות קפטן? למה? שאני מוסר ב... אבל כל פעם אתם חוזרים על המילה מוסר ובועט. זה לא מעניין אותי אתה מוסר ובועט. שאני תומך באחד השני ולא מתקלל. כן? אתה בטוח לא מקלל ולא מרביץ? 100%? אני שואל, אני לא, חלילה, אני לא אומר לך שאתה עושה את זה, אני רק שואל אם אתה מרגיש שבאמת בחודש האחרון הגיע לך. דינו? לא הבנתי, אתה חושב על מה שנתנאל אמר בשבילו או בשבילך? מה שהוא אמר ככה. גם אתה אומר ככה? שהיית בחודש האחרון? עידן, עידן, עידן. לא, יש לי שאלה, עידן, למה אתה מדבר? אתה רוצה להיות באימון? כן? אז אנחנו מבקשים לא לדבר. דניאל, השבת. טוב, אז שני דברים. אז דבר ראשון, יהיה קפטן ויהיה עוזר קפטן. שנייה אחת, לא לקפוץ, לא לקפוץ. יהיה עוזר קפטן. עכשיו, גם הקפטן וגם העוזר קפטן, אותו משקל, חבר'ה. כן, זה מה שהמאמן בכלל. שני עוזרים. וקפטן ועוזר קפטן, הם שניהם סגלים שלי. כן, אני רוצה להיות מאמן. אבל עידן, זה לא... עידן, אתה כל שנייה נכנס לי בדברים, ואין לי כוח. אתה רוצה לדבר, תדבר. לא פוגע לך. אז אני אומר שיש קפטן ויש עוזר קפטן, אוקיי? אז אני חושב שדי החלטנו כולנו בחודש האחרון מי הקפטן, ונתנאל בוא לפה. חבר'ה, כפיים, כפיים, נתנאל, הוא קפטן. אולי קפטן אחד של הפועל תל אביב. טוב, זה יהיה קצת גדול עליך, אז אנחנו ננסה איזה. קצת גדול, קצת גדול על כולם, אנחנו נסדר את זה. קפטן דומה למסי גם. נתנאל, יש לך משהו להגיד לקבוצה? לקבוצה, לא לי, שקט, עידן. עידן, אני מבקש לך פעם שלישית באמצע החמש. אתה לא תחזב אותם? אני רוצה גם להגיד. בבקשה. חבר'ה, נתנאל אומר תודה לכולם. עכשיו אמרתי לכם שגם יהיו...
בבקשה. די, דניאל, לשבת. אתה כל שנייה קופה, שנייה, אני אתן לך, חכה איתי פה. אמרתי שיש גם עוזר קפטן. אז העוזר קפטן הוא? מור. חי מאוד, מור, בוא לפה. חבר'ה, כפיים לא למור, כפיים לא למור. עידן, אין כפיים? בוא, תעמוד. אז תקשיבו, אז מור, מור, לך אין סרט. אבל מתי שנתנה לו, עשיתי כזה קצת, תחלפו עם הסרט, אוקיי? חבר'ה, מור, יש לך משהו להגיד לקבוצה? כן, שאני מאוד שמח שככה נתחיל להתקדם בלהיות שחקן ושנהיה גדולים, כל אחד יאמין בעצמו ובסוף יהיה שחקן כמו שהוא רוצה ובכל דבר. חבר'ה, אני רוצה להגיד כמה דברים. דבר ראשון, נתנאל ומור ממש ראויים בעיניי להיות הקפטן של הקבוצה. עכשיו עוד דבר אני מזכיר, ואני מזכיר לכולכם וגם לכם. הקפטן זה תפקיד מאוד חשוב. אתם יודעים שזה חשוב, כבר הסברתי לכם חודש שלם כמה הקפטן חשוב. אם הדבר הזה על היד, זה לא סתם דבר טוב על היד. הדבר הזה עושה הרבה. זה משנה בן אדם מהרגע ששמים פה. מהיום אחריות, מנהיגות, משמעת, דאגה לקבוצה, לתמוך בקבוצה, כל זה מהרגע שיש את זה על היד, שתדעו. וגם אתה צריך להבין שיש לך כזה דבר על היד. עכשיו אני אומר עוד משהו, הקפטן, אם הקפטן של הקבוצה לא יתנהג כמו שקפטן צריך להיות, אז יחליפו אותו, תדעו. עכשיו גם מי שלא נבחר קפטן, אתם יכולים לחזור לשבת, דבר ראשון, כפיים לכם. גם מי שלא נבחר להיות קפטן, זה לא אומר שמעכשיו אם הוא לא קפטן, אז הוא יכול לעשות מה שבא לו, כי הוא לא קפטן, וזה לא חפיים. יש לנו כללים, ויש לנו התנהגות. מור ונתנאל כמובן הם העוזרים שלי, אבל כולכם תמיד יכולים לבוא לדבר איתי, וגם אם יש לכם המלצות ויש לכם דברים להגיד לי, אני תמיד פה ואני תמיד מקשיב לכם. הקפטן זה דבר שגם יכול להתחלם. ואז תקראו שאיפה גם נתנאל ומור לא יוכלו להיות פה, אז תמיד יהיה מישהו שם. גם מי שלא נבחר קפטן, תדעו שאני מאוד גאה בכולכם. גם אחרי הטורניר אמרתי לכם את זה, וגם עכשיו שאנחנו כבר אחרי 3 חודשים, כן דניאל? מתי יש לכם עוד מהטורניר? אני מנסה לארגן לכם משחק עוד מעט, אוקיי? יהיה לכם משחק אני מקווה? אני מבקש לך. אז שקט מור. בפסח זה עוד רחוק, אני מדבר איתכם על משהו קרוב מאוד, אני מנסה לארגן לכם משחק שבו אנחנו כבר מכירים אחד את השני הרבה זמן. 3 חודשים, כבר כולנו יודעים מי חבר של מי פה, ואיך כולנו מתגבשים וקבוצות ביחד. התאמנתם כבר הרבה, נהייתם קבוצה יותר טובה, למדנו להכיר אחד את השני יותר טוב. כן, דניאל? יש הרבה דברים להגיד היום. במשחק הבא, כן, איפה ש... כל דבר. כן, יאנה, אתה תגיד משהו? כן, דינה? מיד. בכל דבר צריך להאמין. אוקיי, כל דבר צריך להאמין. לא רק בכדורגל, נכון? דניאל, דניאל, שנייה.